הגמרא מספרת במסכת בבא מציעא על רבי יוחנן וריש לקיש. ריש לקיש היה ראש השודדים, ורבי יוחנן היה יפה, היה נראה כמו אישה, לא היה לו זקן. יום אחד רבי יוחנן היה בנהר, הלך לטפול בנהר, חץ בנהר, ריש לקיש עבר עם הסוס שלו, חשב שזה אישה. מה עשה? קפץ מהראש להר, עשה קפיצת ראש, עד לרבי יוחנן, סליחה, שמגיע אליו, רואה גבר. תחזר, מה זה? עד שהוא עשה את כל הפוזות, כל הסלטות באוויר, כל הדברים, הוא חשב שהוא הולך לקבל איזה בחורה יפה, שהרשים אותה, פתאום הוא רואה את זה רבי יוחנן, רב, הלו, מה אתה עושה פה? לא מתאים. היופי שלך לא מתאים לגברים, אומר לו, היופי שלך לנשים. רבי יוחנן ראה את הכוח שלו, איך הבן אדם קפץ מראש ההר עד למטה, ואיזה שחייה ואיזה ביצועים, אמר לו, עם היופי שלי לנשים, הכוח שלך לתורה. עכשיו תחשוב, יש לך ראש השודדים, בן אדם שהראש שלו בפריצות, בגזל, ברצח, מה הראש שלו? לא במצוות. כל הפגישה הראשונה שהוא נפגש עם רבי יוחנן זה בטעות, כי הוא חשב שרבי יוחנן אישה. אם הוא יודע שרבי יוחנן זה איזה רב, הוא לא מתקרב אליו. מה רבי יוחנן? בתוך הנהר. הוא רוחק, רבי יוחנן, לידו ראש השודדים, איזה ראש מאפיה, ורבי יוחנן באמצע השחייה אומר לו, בוא תחזור בתשובה. מצאת הזמן להחזיר בתשובה, מה אתה בהרצאה? מה אתה עכשיו, בייניסון סקאר גרדן עושה הרצאה לאנשים, תחזור בתשובה? בתוך הנהר אתה מחזיר בתשובה? אבל איך הוא החזיר אותו בתשובה? פלא פלאים. הוא אמר לו, אתה התלהבת על היופי שלי? אמר לו, בטח, מה זה? כזה דבר? אמר לו, בוא, אם תחזור בתשובה, אני אתן לך את אחותי שהיא יותר יפה ממני. אם האדם יחשוב על זה במושגים של היום, יש אחד גדול הדור, מגיע אליו ראש המאפיה. ראש המאפיה, נפגשת בטעות. גדול הדור אומר לראש המאפיה, אם תחזור בתשובה אני אתן לך את הבת שלי. זה המאפיה הזה, זה מאפיונר, זה ראש השודדים. ומה קרה לרבי יוחנן? ככה הוא מסכים לתת את אחותו, ככה על המקום, מה זה? התשובה, שרבי יוחנן ידע שאם ריש לקיש יחזור בתשובה באמת, הכל שווה. שווה לתת לו את אחותו, שווה הכל, ובאמת רבי יוחנן, ריש לקיש על המקום, אמר אני מוכן לחזור בתשובה, בשביל מה? לא בשביל שם שמיים, תקבל את האחות. אמר ככה אני מוכן לחזור בתשובה. כתוב בגמרא שהוא בא לקפוץ חזרה, לקפוץ לראש ההר חזרה. לא הצליח. רבי יוחנן ראה שהוא קיבל על עצמו באמת עוד תורה, אז הוא נהיה חלש. ומאותו יום ריש לקיש היה עמל בתורה בצורה מפחידה. כל כך הרבה עמל ויגע, עד שהגמרא אומרת שכל הרואה את ריש לקיש בבית המדרש, כאילו עוקר הרים ותוכנם זה בזה. כוונה שהוא היה כל כך עמל בתורה וחריף שכל ו... וכל זה באמת הגיע לדרגה כזאת שרבי יוחנן היה הגיס של ריש לקיש. ריש לקיש התחתן עם אחות של רבי יוחנן. עכשיו, את כל הפעילות הזאת של החזרה בתשובה, רבי יוחנן איפה עשה? בים, בנהר, בבריכה. זה מלמד אותנו שזיכוי הרבים לא תמיד תלוי במקום, במסודר. בן אדם בתור למכולת יכול להחזיר בתשובה. בן אדם הולך נוסע לאיזה מקום, היה סיפור על זה, היה פעם שוטר אחד שעבר, הלך לעבוד את העבודה שלו, שוטר תנועה, עוצר איזה רכב, הבן אדם שם עשה את העבירת תנועה בלי לשים לב, אז השוטר אומר לו, אתה יודע למה עצרתי אותך?
אז אומר לו, אני יודע למה עצרת אותי, אבל אני לא יודע אם אתה יודע למה עצרת אותי. אתה אומר, מה זאת אומרת? אני יודע, אני ראיתי אותך אותה עבירה. לא, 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 זה לא זה הסיבה. אומר לו, הסיבה שעצרת אותי כדי שאני אשאל אותך, האם אתה יודע מה התכלית שלך בעולם? זה הסיבה. אומר לו, מה פתאום, אני אתן לך כנף עכשיו 500 שקל. לא, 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 זה לא הסיבה. תשים כנף כמה שאתה רוצה. אבל השאלה אמיתי, תחשוב. אומר לו שוטר, יום אחד תהיה בקבר, נמות כולנו. מה קורה אז? חשבת על זה פעם? לך, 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 לא צריך לתת לך דוח, לך, לך. לא הולך. נפגשנו משמיים. תסביר לי, חשבת פעם על הדבר הזה? השוטר הזה הולך עם מחשבות הביתה. וואו, בחיים הוא לא חשב על זה. תמיד עובד, 8, 9, 10 שעות, מגיע הביתה, מפיץ לטלוויזיה, יושן, נוחר, אוכל פיצוחים, שותה בירה, אוכל עוגיות, קם בבוקר, עוד פעם, הולך לעבודה, פתאום בא בן אדם, שם לו ברם מול הפנים, אתה יודע למה באת לעולם? זהו, אתה שואל אותו ככה, למה באת לעולם? זהו, מה התכלית? הגעת, אכלת, שתית, נהנית, חזרת, מתת, מה קורה? למה לא באת בתור בהמה, בתור חיה? מותר האדם מן הבהמה? כשבן אדם שואל, לפעמים שאלה אחת בן אדם מעורר, אם אותו בן אדם ששומע את השאלה הוא נהיה אמיתי, או אמיתי, אז זה יציק לו עד שהוא לא נתן תשובה אמיתית, הוא לא ירגע. אבל מה בן אדם אומר? עזוב, פדיחות. מה אני אדבר איתו? אני לא מעניין. הוא אומר, הוא יגיד לי, עזוב אותי, עזוב אותי. תנסה. זה מה שאמר הסבא מנוברדו, כמו שאמרנו, שאם בן אדם היה משקיע אנרגיה בר מינן בטיפול של הבן, הבת, האחים, של רפואה, ואותה אנרגיה המשקיעה לזיכוי הרבים, היה כל אחד היה לו 100 ישיבות. אז רק השאלה היא כמה זה חשוב לבן אדם. כמה חשוב לך זיכוי הרבים? 1, 2, יש אחד חשוב לו במבה. אחרי הבמבה חשוב לו שוקולד, אחרי השוקולד חשוב לו בשר, ואחרי זה שם למטה זיכוי הרבים. יש אחד, חשוב לו כסף, מכונית, עוד כמה תאוות, יש לו סדרה. ואחרי זה זיכוי הרבים. יש אחד זיכוי הרבים שם דומה, זה אומר לה, אני לא מכיר את התבשיל הזה. איפה אותו? הוא לא יודע מה זה בכלל זיכוי הרבים. יש אחד בכלל, שאתה אומר לו זיכוי הרבים, הראש שלו אומר לו, עזוב אותך, עזוב אותך, כמה כסף יוצא לי מזה, תכלס. כמה סגרנו את העסקה הזאת? בן אדם שהוא נמצא בדרגה מסוימת, כמה שאדם נמצא בדרגה רוחנית, ואתה רואה את הקדוש ברוך הוא, אז עושה יותר זיכוי הרבים. זה הסיבה של רבי יוחנן, זה הסיבה של רבי יהודה הנשיא. עוד כל הגדולים, כל גדולי הדורות, כולם ידעו. צריך לזכות הרבים. אברהם אבינו, ואת הנפש שרצו בחרן, מגיע, אברהם אבינו משקיע מיליונים, לא בדיסקים, כי עוד לא היה דיסקים, אבל פותח בית מלון חינם. חינם כדי לזכות הרבים, שיכירו בקדוש ברוך הוא. וזה עוד לא היה מצווה כל כך גדולה כמו להחזיר היום יהודי בתשובה. עוד לא היה מצווה, רק שהגויים יאמינו באל אחד ולא יאמינו בפסלים. היום בן אדם שמחזיר יהודי בתשובה, וואו, אין למעלה ממנו. ועל זה היצר הרע לא רוצה שבן אדם יהיה מזכה את הרבים. אבל שם טוב, כל החיים שלו השקיע על זיכוי הרבים. היה הולך ממקום למקום, פוסס יהודים כפים, תאפס את הילדים. השטן הפריע לו בלתו, הפריע לו. עד שפעם אחת השטן אמר לו על שם טוב, אם אתה לא מפסיק להחזיר אנשים בתשובה, אני עוזב את כולם. כל הרשעים אני עוזב אותם, אני בא רק אליך. עושה אותך חילוני. כלומר, לא באתם טוב. וזה דבר, מה לא, אני לא מפחד. לא מפסיק לזכות הרבים, תעשה מה שאתה רוצה. אז אם בן אדם יודע את הדבר הגדול הזה, של זיכוי הרבים,
אפילו אם עשירית מהדברים הוא זוכר, מכל מה שאמרנו, עשירית. טוב, זוכר את דבר אחד, שבזכות זה רבנית על תחכמים, זוכר שהקדוש ברוך הוא שמח, בונה לו היכל, ישיבה של מעלה, יש לו מקום שם קצת חופשי, וכל הדברים האלה, הגמרא אומרת על רבי חייא, רבי חייא, הוא היה בסוף תקופת התנאים, תחילת תקופת האמוראים. אז רבי חייא, הגמרא אומרת, שכל התנאים והאמוראים בשמיים אין להם הגה חופשי. רוצים לנסוע, ללכת ממקום למקום, אין להם. קוראים למלאכים מאחד לאחד, מישיבה לישיבה. אז אתה יכול להעביר אותי לשם. היחיד, היחיד שהיה יכול ללכת ולעבור ממקום למקום לבד, שהוא בוס, זה רבי חייא. ולמה? כי רבי חייא עשה זיכוי הרבים. הוא היה הולך ומחלק ספר תורה חמישה חומשים לחמישה ילדים. כל ילד מלמד אותו חומש, ואז אמר להם, תלמדו אחד השני. הולך ומנהלים יותר בוגרים. אחרי עכשיו עשרה משנה, כל ילד מלמד אותו שישה עשרה משנה, תלמדו אלו את אלו. וככה הורבה תורה מעם ישראל. אדם שהוא מדבר עם אחרים על זיכוי הרבים ושהוא מזכה את הרבים ומחזיר בתשובה, אז האדם הזה צריך, כשהוא מדבר עם אנשים, כל בן אדם יש לו תירוץ. הוא עושה את העבירה ושמח, אני מאמין בקדוש ברוך הוא, אני זה, אני זה, אבל מפשל פה ושם. אז אומרים על זה ש... או שבן אדם אומר לך, עזוב, אני בדרך כלל אני שומר שבת. השבת הזאת קשה לי, יש משחק כדורגל במונדיאל, משהו טוב, אני לא יכול לשמור שבת. או שהשבת יש לי איזה נסיעה חשובה. אתה מברר מה זה הנסיעה החשובה, יש לו, צריך ללכת לים. קבע עם חברים לים. אז מספרים על זה, היה פעם איזה בן אדם אחד, שהיה מובטל, לא היה לו פרנסה. לא היה לו בן אדם איזה פרנסה, הלך ללשכת העבודה, אמרו לו שיהיה לנו איזה עבודה, אנחנו נביא לך, אחרי יומיים מתקשרים אליו, אומרים לו, מת האריה בגן החיות. עכשיו אנשים מגיעים לגן חיות, רוצים לראות אריה, אין אריה. מתאכזבים, לא רוצים לבוא, גן החיות מתחיל להפסיד כסף. אמרו לו, אם אתה מוכן, ניקו את האור של האריה, ניקו אותו מכל הבשר, שעכשיו האור של האריה, אתה מוכן להתלבש בתוך האריה הזה, מדי פעם אתה שואג, מזכורת, 10,000 שקל סוף החודש. משתבח שמולד. בן אדם הלך, הגיע לגן חיות, לבש את הכל, נכנס לכלוב, פתאום הוא רואה את הלוויה מתקרבת אליו. נסוע של האריה. הוא לא לקח את זה בחשבון, חשב שהוא לבד. וואו, מתקרבת. יא חביבי, מאורך פחד התחיל לתוך שמה ישראל. שמה ישראל, השם אלוקים והשם אחד. אז הלוויה עונה לו, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה היה עוד איזה מישהו. עוד מישהו שגם היה צריך פרנסה. אז הוא אומר לו, תגיד לי, מתי, כמה שעות עבודה ביום? הוא אומר לו, תוגרים פה בחמש. הנה, מתקרבים אנשים. קדימה, תתחיל לשאוב. וואו, היא עונה לו, וכל האנשים, שמחים, אריה, קופץ, עומד על שתיים, עושה ככה. איזה התלהבות, מגיעים תיירים, מגיעים אנשים, מי השמח. בקיצור, יום אחד היה כבר 16:50, ואנשים נכנסים. זה שעון גדול שם, תלוי בגן חיות, הרי הוא מדי פעם מסתכל שם. 10 דקות אני צריך לסגור את העבודה. אז ככה הוא שאל את חבר שלו, הלוויה, תגיד לי, בוא נה, הם לא סוכרים להם בחמש? על המזל שלו עבר שם מישהו, שמע אותם מדברים, רק למנהל של הגן החיות, שקרנים, חצופים, זה הריות האלה, זה סתם אנשים, שמעתי אותם מדברים, הם לא הריות,
איזה אני אלך לעיתונות ואני אפרסם את זה ואני זה ואני זה ואני זה ואני זה. אמרו לה מנהל, תגיד, אתה נורמלי. נשמע את זה שעגות, כל היום אני שומע אותם שואגים. פעם אחת הם דיברו, נו מה? פעם אחת הם דיברו. כל היום הם שואגים, כל היום הם... זה אריה אמיתי. אמר לה, תבין, אם פעם אחת הוא שואג, אז הוא לא אריה אמיתי. אומר, אדם שואגים לך, כן, אני מפחד מהקדוש ברוך הוא, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא. אבל מפשל מדי פעם, אתה לא אריה אמיתי. איזה מין אריה אתה, אם אתה פעם נופל, פעם. אין כזה דבר. אין, אבל הרב, אני, רוב השבת אני שומר. רוב השבת, חוץ מסיגריה פה ושם אני שומר. אין, נפלת פעם אחת, אתה כבר לא אריה. אין, כמו אריה, רוב היום הוא שואג. פעם אחת שמעו אותו מדבר, הרס את הכל. כל בן אדם צריך לדעת, אדם מגיע לדרכה רוחנית, אדם אומר, יש לי יראת שמיים, אתה מפחד מהקדוש ברוך הוא בטח, אתה רוצה הקדוש ברוך הוא בטח, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, יפה מאוד. השאלה אם הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, אתה שואג כל היום. הוא יכול לשיר שעות, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, שואג, שואג, שואג. פתאום, עושה איזה מידע, איזה נפילה אחד, שבעצם מוכיחה שכל השאגות שהיו עד היום זה משחק. אז אם בן אדם יזכור את זה, אז צריך לדעת שהוא לא יהיה... שהוא לא יהיה כזה סגנון שעליהם הנביא אומר לפיהם כיבדוני וליבם רחק ממני. את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו, יזכילו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.